שרציתי לומר ואינם נענים לי, המילים שבחרתי אינם הטובות מכולם, עמוקים מיני המסודות שאינם מובנים לי, שאולי לא אבין לעולם, לא בכל הדרכים שרציתי ללכת הלכתי, בדרכים שהלכתי טעיתי ודאי לא פעם אחת, ועצבות מעלה כל שמחה ששמחתי, לא ביקשתי דבר שעבר. חלומות שחלמתי והם מקיצים בידיי, שבהם בעיניי נשטפים מפניי בדמעה, ולילות יסורים לא ספורים שהטבעתי ביין כעובד בדרכי הרעה, אך בכל הדרכים לעולם לא אהבת לי דרכנו, וגם אם לפעמים צער מסביב הרוחות, ואהבתי אותך והיה לנו טוב עד גדותינו, והיה לנו רע, ואהבתי אותך לא פחות. עמוקים מיני ים הסודות שאינם מובנים לי, שאולי לא אבין לעולם. המילים האלו שכתב ינקלה רוטבליט מקבלות לפתע משמעות מצמררת, אחרת לגמרי, כי באמת, איך אפשר להבין? איך אפשר להבין שמשפחות שלמות נרצחות במיטתן? איך אפשר להבין אח ואחות שמתחבאים בארון במשך שעות ארוכות? איך אפשר להבין ילד שרואה לנגד עיניו את אמא ואת אבא נטולי חיים? איך אפשר להבין שצעירים שרק רצו לרקוד אל מול הזריחה לא יראו אותה יותר לעולם? אי אפשר להבין. יום הזיכרון לחללי צה"ל ופעולות האיבה הוא היום הקשה והמורכב ביותר בחייה של מדינת ישראל, ודומה שהשנה, היום הזה, שהחל ב7 באוקטובר, לפני יותר מ7 חודשים, פשוט מסרב להרפות. אל משפחת השכול
נוספו השנה מספר בלתי נתפס של 1,600 אנשי כוחות הביטחון ואזרחים, מטובי בנינו ובנותינו, חיילים ואזרחים מכל הגילים, מכל שכבות העם, כאלו שנפלו חלל ונרצחו באותה שבת ארורה ובאירועים שבעקבותיה. ויש כל כך הרבה דברים שרצינו לומר להם ופשוט לא הספקנו, משפטים פשוטים כמו אמא, אני מפחדת, אבא, אני נכנס, לוקחים לי את הטלפון, או משפחה שלי, אני אוהב אתכם, הכי בעולם, ביי. מילים שהופכות לפיסות זיכרון, לרסיסים אינסופיים של אהבה שלא תשובות. והערב הזה הוא ערב קשה, דומה שבחיי הקצרים של המדינה שלנו לא היה ערב כזה קשה, אז בערב הזה כמעט בכל משפחה בישראל, הרי גם היא, אם במישרין, אם בעקיפין, נכנסה למשפחת השכול, וזר לא יבין זאת. זר לא יבין זאת שדווקא היום אנחנו שרים, אבל זה לא באמת שיר. הערב אנחנו בעצם בוכים, זוכרים ומספרים. יוסי היה איש חינוך, הוא ראה את האנשים בגובה הלב, דיבר איתם מגובה הלב. זה בלתי נתפס לשמוע כמה תלמידים מחוברים למנהל שלהם. כל אחד הרגיש שהוא היה הכי חשוב בשבילו. היו לו תלמידים והיו לו חברים ומשפחה ואלפים אלפים אלפים של אנשים שהיו קשורים אליו ואהבו אותו אהבת נפש. הוא לימד אותי שר איתנו שירי לילה. ערב שמחת תורה, 6 באוקטובר, הלכנו לנגן בעין כרם בטיפול נמרץ. זה היה מעין תפילה, וזאת הייתה גם הפעם האחרונה שניגענו יחד. 7 באוקטובר, השבת הנוראית, התחיל לארגן פה מה שצריך והבין שהוא יוצא למלחמה. הוא אמר לנו שהוא כנראה לא יהיה כמה זמן בבית, והרגשתי שאני מתגעגע. הולכת לתקופה לא קלה, ואני מבקש בבקשה מכל אחד פה. דבר ראשון והכי חשוב לי, לא להגיד לשון הרע. ביום שישי אחד אמרתי לו, יוס, אני חייבת לבוא עם הילדים. נכנסנו לאוטו, נסענו, היינו שם ביקור מאוד מאוד קצר ומאוד מאוד משמעותי. יוסי כהרגלו שר עם הילדים קצת שירים, מחשבות טובות. זה היה החבר הכי טוב שלי. ממש חלק בלתי נפרד ממני. אם הייתי יכולה להגיד משהו לאבא, הייתי אומרת לו תודה. על שהוא היה האבא הכי טוב בעולם. הייתי רוצה להגיד לאבא שיחזור הבית. תהיו חזקים, אוהב מאוד את כולם. את כולכם, מתגעגע. אני יודעת שאולי זה נשמע לא רציונל, לא הגיוני, אבל אני עוד מחכה, אני מחכה שהוא ייכנס בדלת, שיבוא הביתה, מחכה שנחזור לבית השמח, לחיים. אני עוד מחכה. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו ירגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעד
הידיים הקפוצות התאחו, והלב השומר לא ייפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו ירגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוב. וזה יבוא כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו, וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות התאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות התאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. הידיים הקפוצות התאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות התאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. וזה יבוא, אתם יודעים שלא הכל יטלטל אותנו, ולא הכל יקר, ומה שיפתח לנו מחכה. את הערב הזה מלווה אותנו התזמורת הסימפונית ירושלים, בניהולו וניצוחו המוסיקלי של מאסטרו ירון גוטפריד. רב סרן אילי לוי היה עם הפלוגה שעליה פיגד בגדוד שלו, בעזה, גדוד 202 של הצנחנים. הוא היה שם מהיום הראשון של המלחמה. הפלוגה לחמה בעוז והרגה אין ספור מחבלים בקרבות פנים אל פנים. ימים אחדים לפני שנפל, גם אחות שלו התגייסה, אבל אילי לא הספיק להגיע ליום הגיוס, ליום שבו עלתה המדים, כי אילי היה בדיוק בטנק שבו שהה צוות הפיקוד של הגדוד. הם ספגו פגיעה ישירה של טיל נונטט, טיל שהרג אותו. הוא היה בן 24 במותו. האבא שלו ספד לו בלוויה ואמר לו דברים שלא הספיק לומר לו בחיים שלו. קודקוד 20, שומע? כולם אוהבים אותך במקסימום. אילי, חיים של אבא, בן אהוב לי ולאילנית, נכד אהוב לסבא ולסבתא, חבר אהוב לנרי. אין לי מושג איך בכלל נתמודד עם האובדן הזה. אתה הלב והאור של כולנו. אומרים שהקדוש ברוך הוא לוקח אליו את הטובים ביותר, והוא אכן לקח את הטוב ביותר.
הילה השאיר אחריו זוג הורים, 2 אחיות ובת זוג נרי, שממנה אפילו לא הספיק להיפרד. זה בית החולים אלקודס, איפה שהלוחות סולאריים. ממה שאתה מבין, יש שם עדיין מחבלים? ממה שאנחנו מבינים, יש שם עדיין מחבלים. הם מסתתרים למטה, מגיחים מדי פעם. יארי, אוהב אותך. שומרים עלייך. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשם. אני אומר תודה ואחר כך נושק כמו חופים של ים עוזר. אני עובר עכשיו בין דמעות ובכאב. אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות, פרדות גם הן אינן פתורות. אין בי מנוחה, וכך שבי גם היא בוכה, כמו חופים של ים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובכאב. אני הולך, זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, אומר תודה, כמו חופים של ים עוזר. אני עובר עכשיו דומה שמעולם תפקידן של הנשים בהגנה על המולדת לא היה חשוב כל כך. מלחמת חרבות ברזל הוכיחה לנו שאומץ לב וגבורה של לוחמים הם נחלתם של לוחמים ולוחמות, כאחד, כאחת. בטנקים, בנגמשים
בתוך הסמטאות הצפופות ברצועת עזה, באוויר, בים, על גדר הגבול, שוטרי ושוטרות משמר הגבול לוחמים זה לצד זו כבר הרבה מאוד שנים, מפטרלים כדרך קבע באזורי עימות, נמצאים במקרים רבים בחיכוך תמידי, פנים אל פנים, עם אוכלוסייה עוינת. ההורים של סמל ראשון שי גרמאי חששו שתלך למג"ב, זה מסוכן, הם אמרו לה. אבל שי, כמו שי, לא פחדה מכלום. שי גדלה פה, היא אהבה את המקום הזה. בחרנו לעשות לה פה אנדרטה ובחרנו לנו מקום בפארק הזה. בשביל זה רק זיכרונות יפים. תמיד שהייתי מגיע הביתה, הייתה קופצת עליי. שי נולדה אחרי 2 בנים, משם השם שי. אחי היה במג"ב, היא אמרה לי, אמא, אני אהיה במג"ב. אמרתי לה, שי, את עדינה, מה הקשר? כאילו, את לא מתאימה ללוחמת. היא אמרה לי, אני אעשה את זה. פעם אחרונה שהיא הייתה אצל שבת, אני רציתי להפתיע אותה, קניתי לה אוטו. ראתה את האוטו, התלהבה, הלכנו לשבת במסעדה, גם דיברנו באותו זמן איפה היא רואה את העתיד שלה. אז היא אמרה, אבא, החלטתי שאני רוצה להישאר במשטרה, משמר הגבול, ככה אני רוצה לבנות את הקריירה שלי. נסענו ברכבת, פעם אחרונה. אז היא ישבה שם, איזו אישה זוג, היא ביקשה, באה, אני יכולה לחבק אותך, איזו חיילת יפה וזה, חיבקה אותה. שבוע אחרי זה, שי נהרגה, והאישה הזאת היא ראתה איזה בחדשות, היא באה אלינו. קשה, כי אני לא מעכלת מה שקרה לנו. לדבר עליה כבר בלשון עבר, זה בלתי נתפס. אני יודע שבהם בשבעה לנחם וזה, אבל אני מחכה לרגע הזה שאני הולך בלילה ואני בוכה אצלה בחדר. עד היום זה ככה. אני נכנסת לחדר, יש תמונות בחדר שלה, שהיא מחייכת איך שאני נכנסת. אני בתקווה כאילו, אני אפילו לא בוכה שנכנסה, אני מדברת אליה כאילו היא חיה. מה הייתי רוצה להגיד לשי? שאני אוהבת אותה, שאני גאה בה, שלמדתי ממנה דברים. ככה אני גם אמשיך לחיות. אני אזכר בשי, בחוזק שהיה לה. היא נפלה למען המדינה שלה, להגנה על המולדת. אני מרגיש שהיא ילדה של כולם עכשיו. אבל היא תמיד תשאר שלי. יום הולדת שמח, בשיחה של אבא, לכבוד היום הולדת שלה. אומרים שאנשים בוכים עם העיניים, אבל מה שבעצם בוכים זה יותר, אני בתוך הלב, מהלב אני בוכה הרבה. צריכים ללמוד לחיות עם הכאב הזה. וכאלוקים שומר, הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקר, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוקיי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, נשמה זועקת. שמע ישראל אלוקיי, עכשיו אני לבד,
חזק אותי אלוקיי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואלה לברוח, עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. זמן עומד מלכת, האדם רואה את כל חייו פתאום, אלא לא נודע, הוא לא רוצה ללכת, לאלוקיו קורא על סף תהום. שמע ישראל אלוקיי, אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, נשמה זועקת. שמע ישראל אלוקיי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוקיי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואלה לברוח, עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. שמע ישראל אלוקיי, אתה הכל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוקיי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוקיי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואלה לברוח, עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. סגן אלוף אורלי ניב, היא השתחררה מצה"ל אחרי 25 שנות שירות. היא הייתה בתפקידי הדרכה, פיקוד, מטה, פנתה אחר כך לשירות הציבורי. וב7 באוקטובר, כמה שעות אחרי פרוץ הקרבות, קיבלה אורלי את הבשורה הקשה מכל. הבן הבכור שלה, עומרי ניב פיירשטיין, היה אחד הנופלים הראשונים של אותה שבת. הוא הגן בגופו על חיילים ועל חיילות בבסיס זיקים, אחרי שחדרו לשם עשרות מחבלים. ומאז אותה שבת, אורלי כותבת לבן שלה, לעומרי, את כל שעל ליבה. כמעט כל יום. השבוע נכנסתי לחדר שלך בפעם הראשונה, עומריק. הגיטרות שלך ממתינות שם, מחוברות למגבר. קופסאות הנעליים שאגרת. אוסף בקבוקי הדאודורנט הריקים שלך, שהיה מעצבן אותי כל כך. בגדים שקיפלתי ולא הכנסתי לארון. אלכוהול לחיטוי פצע. הספרים, הטלוויזיה והפלייסטיישן. המשקולות לאימוני הכושר שלך. התיק. על המיטה הכרית התחלת שאיתך מגיל 5. לא הסכמת להחליף גם במחיר מריבה איתי. החייל והכרית. בלתי ניתן היה להפריד, ובכל זאת תופרדתם. השמיכה הכחולה שקניתי לך לגיוס. הרטיבות בתקרה שאמא מיכלי מנסה כל הזמן לאטום. המזגן שעבד שעות
ולא הופעל עוד. הבשמים שלך, הבובה של קובי בריינט שהרצת, נעלי הצבא. על המיטה מדי א' שקיבלנו חזרה, עם דרגות הסמר שתפרתי לך בשבת ההיא. מדי א' שחזרו בלעדיך, לנצח מגועצים. ערכת הקפה המפורסמת, עם הגזייה והמחבת, מספרות על שעות של שמירות, ואיך כולם רצו לשמור איתך. כי עם עומרי תמיד היה מה לאכול. הכדורסל על הרצפה נשאר מיותם ויעיד שתמיד רצית לנצח. גם בקרב בזיקים רצית לנצח. שעטת קדימה, כי חונכת להילחם. רצינו שתילחם כדי להצליח, לא כדי למות. מעטים מול רבים. אהבה גדולה לחיים מול אלו שמאחור. עליהם צריך לשמור. משימת חייך הייתה למנוע חדירה לבסיס הטירונים. לא כוחות, אהוב שלי. אתה מול RPG. מתנחמת בחיבוק האחרון שלך עם נועה. היא הייתה הראשונה להציל, ואחריה התפנית ללחימה אגרסיבית וקשה. הצלת חיים, הרבה חיים, ולא שרדת כדי לספר. נכנסתי השבוע פעם ראשונה לחדר שלך. כמה עצוב ילד שלי, אהוב ליבי, שזיכרונות זה מה שנשאר ממך. גם ריח כבר אין. עומריקי, אתה חסר לי. גשם כיסה את אספלט הכביש, היום הכי קר בשנה, ומעיניי שלי טפטוף מקומי, כי יש סדק בלב אהבה. כשהלכת מכאן לא ידעת לאן, הזכרת פניי בחלום, אבל גם בתמונות לפעמים הדמויות מקשיבות לתקתוק השעון. ואולי אתה פה חסר, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה פה חסר. ואולי אתה פה חסר לי. אתה אידיוט אמיתי, אם חשבת אותי שאבוא וארוץ עד אליך, וכלום לא קרה כשאתה לא בסביבה, כן הכל די רגיל בלעדיך. הייתי בכיף, מחבקת אותך, מחכה לך בין הסדינים. אני שונאת אנשים חלשים, שבמקום לדבר הם זזים. ואולי אתה פה חסר, אתה שם, אתה כאן, ובכל זאת אתה פה חסר לי. ואולי אתה פה חסר. תאבד הכל, רגע של שקט בחוץ, שוב הגשם ממשיך על הכביש עוד ליפול. ואולי אתה פה חסר, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה חסר לי. ואולי אתה פה חסר לי.
ואולי אתה פה חסר לי, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה פה חסר לי. ואולי אתה פה. משפחת קדם סימן טוב, האמא תמר, הבעל יונתן, שחר וארבל התאומות בנות 5.5 והאח הקטן עומר, כולם חיו והתגוררו בניר עוז. משפחת קוץ אביב, לבנת והילדים, רותם, חיילת בסדיר, ואח שלה יונתן ויפתח, שבו לכפר עזה אל מקום הולדתו של אביו רק לפני 4 שנים. תמר התמודדה על ראשות המועצה שם, האזורית, אשכול, ואמרה באחד מהנאומים שלה, אני יודעת לקדם טוב משותף, כזה שמאפשר לכל חלק בחברה שלנו באשכול לשמור על הערכים והצביון וההתנהלות שלו. אבל עם זאת, להנמיך את החומות, לראות את השכנים שלנו. הרי אנחנו חולקים כל כך הרבה במשותף. אביב קוץ ארגן בכל שנה תחרות עפיפונים בגבול עזה. תחרות שהמטרה שלה הייתה הצדעה לשלום, לדו-קיום. בשבת של 7 באוקטובר הייתה אמורה להתקיים תחרות עפיפונים. בני משפחת קוץ אבל נמצאו ללא רוח חיים בבית שלהם, כשהם חבוקים במיטתם. אבי המשפחה, עטף אותם. חיבוק אחרון. הם נרצחו בידי מחבלים בבית שלהם בכפר עזה. גם תמר, יונתן, ג'וני, 3 הילדים הצעירים ואמא של יונתן נטבחו בביתם. בקיבוץ, ניר עוז. 2 משפחות פרחים שנקטפו בטרם עת. אומרים שהזמן עושה את שלו, שלטבע יש דרך מופלאה ומסתורית להתגבר על מחובים, ואכן, מיד אחרי הגשם הראשון, שם בעוטף עזה, שבו ועלו מרבדי הכלניות הנפלאים בניר עוז, בארי, בכפר עזה, כיסו באדום בוהק את אדמות העוטף. סוג של אנדרטה חיה לאותם רבים שהלכו מאיתנו בשדות הדרום. הכלניות ישובו ויעלו מן האדמה גם באביבים הבאים. אותן כלניות אדומות שמעתה יזכירו לנו שבת שחורה אחת. שקיעה בהר יוקדת, אני חולמת ורות עיניי, הגאיה נערה קטנה יורדת, ובאש כלניות בוהק הגיא, את הפרחים לצרום היא תלקט לה, ובשבילים מתכסים בתאי, אל אמא היא נחפזת וקוראת לה, הביטי מה הבאתי לך בסל. כלניות אדמדמות אדמוניות, כלניות מצוללות עינניות. שנים עברו, שקיעה בהר יוקדת, הנערה כבר סבתא ידידיי, הנה כבר נכדתה לגן יורדת, ושוב כלניות פורחות בגיא,
וכשקוראת הנערה אליה, הביטי סבתא מה הבאתי לה, מצחוק בדמע זוהרות עיניה, והיא זוכרת שיר מזמור נשמע. אבל כלניות תמיד תפרחנה, סופות לרוב תהמנה ותסערנה, אבל כלניות תמיד תפרחנה. קשר הכי אמיתי שיש, ולא ידענו כמה הם אוהבים, לא ידענו עד כמה הם אוהבו. אהבו הם מסעדות, אהבו לבלות, אהבו לטייל, תמיד שמח, תמיד צוחק. היא עזרה לי בהכל, היא הייתה המלאך שלו ושלי, שמרה עליו. היא הייתה כמו ילדה שלי. היא מעירה אותנו ב6:30, אנחנו לא מבינים מאיפה הטלפון הגיע, חשבנו שהיא ישנה פה בבית. אמא, יורים בכביש שלי. תירגעי. לא רוצה להיות פה. מה קורה? טוב, עצרנו, נכנסנו מקלט עם כולם. יופי. לידור, מה העניינים? בסדר, מה קורה? אתם עוד שמה בתוך המבנה? תיזהרו בבקשה לא לצאת. יש פצוע גם לנו? כן. נסים ליצור קשר עם ניצן ולידור, אין תגובה, אין כלום. חוסר הידיעה הזאת ירק אותנו. לא לדעת. אני האבא שהייתי מגיע בכל שעה, איפה שהוא לא יהיה, בכל צרה שיהיה, אם זה 4 בבוקר, לא משנה, רק תגיד איפה אתה ותנתק, אני מגיע. ביום שלישי ידענו על לידור, וביום רביעי עשינו את הלוויה, ועדיין לא ידענו על ניצן כלום. אני פה הייתי הולכת כמו סהרורית, כל מי שנכנס הייתי רצה החוצה, אם יש פיסת מידע. הפחד הכי גדול שלי קרה לי. הפחד הכי גדול, כל החיים דעתי לו. קשה מאוד. זה לא מתעכל בכלל. הכלה הלכה והילד הכי יקר שלי. יש את המשפחה הזאת, בזכותם אני עומדת על הרגליים. הם לא היו מחזיקים אותי, אני ובעלי לא היינו פה. אנחנו אומרים, בינינו אנחנו מדברים הרבה, ואנחנו אומרים שהם שלחו לנו אחד את השני. כל דרך שנלך הם יהיו לצידנו. תמיד. אני כל יום הייתי רגילה לראות אותם. פתאום אני לא. הגעגוע. מעולם לא התמודדה מדינת ישראל עם
אסון בקנה מידה כזה. רבים מניצולי פסטיבל נובה, שהיו עדים לזוועות, נושאים עמם צלקות עמוקות, כאלו שנראות בגוף, אבל חבויות בעמקי הנפש. הימים שאחרי, וההתמודדות הבלתי פוסק עם המראות והריחות ותחושת האשם שפשוט לא מרפה. כל אלו יצרו אצל רבים מהם את ההרגשה שזה בסדר, לא להיות בסדר. בסדר לא להיות בסדר, זה בסדר לשיר שכואב, זה בסדר לבכות כל בוקר, ולמרות הכל בסוף לקום. זה בסדר לא להיות נורמל, זה בסדר לא לומר מילה, זה בסדר לרקוד עד הבוקר בחושך מלא תקווה. הכי קל להסתיר פנים, לשמור בבטן עוד אלפי שנים. הראש שלי צורח מבפנים, להתפלל על רגעים קטנים. הכל רגיל, אנחנו משתנים, רק ללב שלי שמרתי אמונים. הכי רוצה להיות ביחד, אף פעם לא להיות לבד. הכי רוצה לשיר חזק, להחזיק לך את היד. הכי רוצה לחיות בלי פחד, זה בסדר לצחוק סתם ככה. הכי רוצה לחבק קרוב, זה בסדר לאהוב. הכי רוצה לחבק קרוב, זה בסדר לאהוב. זה בסדר להתאפר, להתלבש יפה, זה בסדר לאבד כיוון. החיים הולכים קדימה, אז מי אני שלא אמשיך? זה בסדר לא למצוא את התשובה, זה בסדר להתפלל לאמונה, זה בסדר לשאול 1000 שאלות אם להיות או לא להיות. הכי קל להסתיר פנים, לשמור בבטן עוד אלפי שנים. הראש שלי צורח מבפנים, הכי רוצה להיות ביחד, אף פעם לא להיות לבד. הכי רוצה לשיר חזק, להחזיק לך את היד. הכי רוצה לחיות בלי פחד, זה בסדר לצחוק סתם ככה. הכי רוצה לחבק קרוב, זה בסדר לאהוב. הכי רוצה להיות ביחד, אף פעם לא להיות לבד. הכי רוצה לשיר חזק, להחזיק לך את היד. הכי רוצה לחיות בלי פחד, זה בסדר. הכי רוצה לחבק קרוב, זה בסדר לאהוב. הכי רוצה לחבק קרוב, זה בסדר לאהוב. באותה שבת שחורה הייתי באולפן של החדשות, שומע את הזעקה של תושבי הדרום שמתחננים לעזרה, שומע את האימה, כשאני מנסה לשמור על איזשהו קור רוח, להסתיר את תחושת הזוועה. מיד אחר כך ביקרתי ביישובים הרוסים שעדיין העלו עשן, כשגופות הנרצחים עדיין שם בשטח. שם פגשתי את מי שעשו את עבודת הקודש, המשימה הנוראית, לאסוף את הישראלים
שנטבחו כדי להביא אותם לקבורה. מי שעשו את זה היו בעיקר מתנדבי זק"א, רובם ככולם אנשי החברה החרדית. אני הוא עץ מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות הזאת ורעמים. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע, כך איתך צידה לדרך את ניסיוני. אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי, כי יש ימים יפים הכל פורח, היי ויש שעות קשות הכל בורח. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח זר וסופה קרה. תזכור ותתחזק, אני איתך. תחזיק חזק עלה קטן שלי, ולא תמיד הכל נכון, הכל מובן. חיים זה לא שיעור חשבון, זה גם מבחן. עכשיו עלה קטן הכל רגוע, אך מרחוק אולי ענן מגיע. קח איתך צידה לדרך את ברכתי, חצי הכוס היא מלאה, תזכור תמיד. וכשהשמש של הים שוקעת, אל תדאג, מחר אוי שוב זורחת. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח זר וסופה קרה. תזכור ותתחזק, אני איתך. תחזיק חזק עלה קטן שלי. האירועים האחרונים הוכיחו לנו שוב שלשכול אין שם פרטי, אין שם משפחה, אין לו כתובת, אין לאום, אין דת. כי המחבלים המתועבים של חמאס באו לרצוח את כולם. לא היה משנה להם אם יש להם כיפה או אין להם כיפה, או באיזה צבע. לא היה אכפת להם מה הייתה העמדה הפוליטית שלהם. לא היה אכפת להם אפילו מה הייתה הדת שלהם. כי המחבלים באו לרצוח ישראלים. כל ישראלי.
והעדה הדרוזית היא חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. מיטב בניה ובנותיה נפלו במלחמות ישראל, ממלחמת השחרור בתש"ח ועד הימים האלו ממש. 6 מבני העדה נפלו בשדות הקרב של חרבות ברזל, נלחמים על קיומה של המדינה. נציגי הקהילה מכבדים אותנו כאן בערב הזה, שרק מדגיש שגורל אחד שם את כולנו בארץ הזאת. מכל קצוות הארץ כולנו אבלים וזוכרים, וכולנו כואבים ומתגעגעים. אותם הילדים ואותם השמות, עדי ממושב נילי ועדי מבית ג'ן, דניאל מעפולה ודניאל משפרעם. אותם הילדים ואותם השמות, ואלוהים גם הוא בלב שבור לוחש. כולם היו בניי. حياتي وعمري فداكي يا بلدي ما بيقبل حتى يبعدني وإن ما كنت بروح يما قلبي يا يما شو موجوع حياتي وعمري فداكي يا بلدي ما بيقبل حد يبعدني وإن ما كنت بروح يما قلبي يا يما شو موجوع انتي املي وكاني انتي حبي وحناني انتي جرحتي لي قلبي غيابك عني مرار يا ابني ما تقولي شو الاخبار انتي املي وكاني انتي حبي وحناني انتي جرحتي لي قلبي غيابك عني مرار يا ابني ما تقولي شو الاخبار. אנחנו אחים בחיים ואחים בשכול, בעבר ועתיד משותפים, בתקווה אחת גדולה. והם כולם נפלו על האדמה הזו. אנחנו כולנו מאותו הכפר, באותה העיר והמושבה והקיבוץ וההתיישבות ושוב הכפר. ובארץ הזו אמהות עצובות, ואחים ואחיות נופלים, ובנים ואבות. ובארץ הכואבת הזו ביחד נחיה, ובארץ היפה הזו ביחד נמות. انتي املي وكاني انتي حبي وحناني انتي جرحتي لي قلبي غيابك عني مرار يا ابني ما تقولي شو الاخبار انتي املي وكاني انتي حبي وحناني انتي جرحتي لي قلبي غيابك عني مرار يا ابني ما تقولي شو الاخبار. ענר שפירא, זכרו לברכה, הוא היה לוחם ומפקד בסיירת הנחל. 4 חודשים לפני השחרור הוא הגיע לחגוג באותה מסיבה ברעים, יחד עם החבר שלו הירש גולדברג פולין, שנחטף לעזה. עם תחילת המתקפה, ענר מקבל טלפון מהמפקדים שלו, והם מבקשים ממנו להגיע בדחיפות לבסיס סופה. ענר יצא לדרך מיד, כשהחל הירי הכבד הזה, בכביש 232, הוא נכנס להסתתר במיגונית, בכניסה לקיבוץ רעים. במיגונית הסתתרו 30 צעירים שחשבו שהצליחו לברוח מהתופת, בהם גם לידור וניצן, זכרם לברכה. ענר היה האחרון שנכנס בפתח של המיגונית. בתוך המיגונית הוא ניסה להרגיע את האנשים סביבו, וגילה סוג של אחריות ותושייה בלתי נתפסים. בהפגנת גבורה שלא תאמן, ענר תפס את הרימונים שהשליחו המחבלים לתוך המיגונית. אחד, עטף אותם חזרה לעבר המחבלים. 8 רימונים ענר הצליח להדוף, והתשיעי התפוצץ והרגו. ענר היה בן 22 במותו. במעשה הזה, מעשה הגבורה, הוא הציל את החיים של רבים שהסתתרו בתוך אותה מיגונית. הם אומרים שגיבור כזה הם לא ראו מעולם. ענר, זכרו לברכה, היה מוסיקאי מחונן, ובמרץ האחרון הוציאה המשפחה שלו את התקליט מבוא לאנרכיזם,
שאותו כתב, הפיק וביצע. המשפחה שלו תקרא לזכרו. ערב טוב. הערב אנו שרים וזוכרים. הזיכרון מתבונן לעבר, והמוזיקה היא נצחית ושומרת על הזיכרון חי. מוזיקה ליוותה את חייו של הנר. היא הייתה עבורו מבט על המציאות ושפה ליצור במציאות חדשה. הנר מצא את עצמו מנהל את קרב חייו בעיצומו של פסטיבל מוזיקה. המחבלים אומנם גדעו את צלילי המסיבה, אך המוזיקה של הנר, מנגינה של חירות ואהבת אדם, התנגדה במלוא עוצמתה. הנר נלחם ברוע בטישרט וכפכפים, ובידיו החשופות השליך 9 רימונים עד שנדם. הנר בשיריו כתב וזעק כנגד הבנליות של הרוע וכנגד המחלוקת הריקה. הוא חיפש ודרש צדק ושוויון. את מנגינת חייו של הנר, הקוראת לאחריות חברתית, אהבת אדם ורדיפת שלום, את המנגינה הזו מוכרחים להמשיך לנגן. הנר כתב, אני אדם שמאמין בשינוי. עזוב שינוי, מספיק להיות אדם שמאמין סתם. טוב, אז אני אדם מאמין. עזוב להאמין. מספיק שתהיה אדם. הנר חי איתנו בשיריו. אמרת, כמו ים שזוכר את החור, גלים מגלים את הרוח, כמו שהלב יגלם מחור. הלילה מאיר את הבוקר, שמאיר אותי ממיטתי, ואיך כבר אוכל עוד לברוח מזיכרונך אל שפיותי. עד אחרי הנצח, עד לפני הכל, ניפגש תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא חור. עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא חוף, תראה בסוף. כוכב שוב נפל בשמיים, ומישהו ביקש משאלה, השמש טובעת במים כמו שאני טובעת בך. לא תדע איך שמחתי בלילה כשבאת אליי בחלום, באור של נועם פניך ראיתי שטוב שמצאת מקום. עד אחרי הנצח, עד לפני הכל, ניפגש תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא חוף. עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש
אורית מרק שכלה את אבא שלה, הרב מיכאל מרק, בפיגוע ירי. היא הייתה אז רק בת 16. 3 שנים אחר כך, אחיה הבכור שלומי נספה בתאונת דרכים במהלך התפקיד שלו במשרד הביטחון. ב7 באוקטובר קיבלה אורית בשורת איוב נוספת, שלישית. אחיה הצעיר, סגן פדיה מרק, נהרג בתקרית הנמר ברצועת עזה. אורית תקרא לזכרו של אח שלה. זהו יום הזיכרון הראשון שאתה אינך. איך אפשר לעמוד בצפירה ולבכות עליך, במקום שאתה תעמוד בצד ותחבק אותי? פדיה, פדושק, אחי הקטן והאהוב. ביחד נפרדנו מאבא, כשנרצח מול עיניך. ביחד נפרדנו משלומי, שהיה עמוד תווך בחיינו. לא ממש היית בפרידה מאלחנן, כי היית עם החיילים שלך בכפר עזה. נלחמתם לחסל מחבלים ולהציל אזרחים. ולא היית לצידי בהלוויה שאחריה, כי הייתה כבר ההלוויה שלך. לא חלמתי ולא חשבתי בחלומותיי הפרועים שאתה, אחי הקטן, תלך גם אתה. רק בשנה שעברה היינו גאים בך שעמדת זקוף בצפירה עם מדי צהל עליך. כמה רצית להתגייס, כמה היה חשוב לך שאף אחד לא יחווה את החוסר אונים שאתה הרגשת, שלא יהיה עוד מוות. פדושק, כמה הלב יכול להכיל. במוות שלך משהו נסדק. זו הייתה הפעם הראשונה שהלב פשוט כאב פיזית. איך אפשר לאבד שוב ושוב ושוב? ואני כבר לא באמת יודעת כמה אפשר. איך אני אעמוד מחר בצפירה? ליד איזה קבר? יש אנשים שעולים לקבר, יש שעולים לקברים, יש שנוסעים להורים, ויש שנוסעים רק לאמא. יש שעושים תמונה משפחתית עם כולם, ויש שעושים תמונה עם מי שנשאר. יש ששמחתם תמימה וטהורה, ויש ששמחתם תמיד תהיה מעולה בעצב. יש משפחות שנפגשות בחגיגות ואירועים, ויש שנפגשות יותר בהזכרות. יש שנמצאים יחד, ויש שנותרו רק בזיכרונות. יש ששרים ורוקדים, ויש ששרים ובוכים. יש משפחה שלמה, ויש משפחה שכולה, ויש משפחה שכולה 3 פעמים. יש מדינה שלמה ומאוחדת, ולנו אין ארץ אחרת. אבא שלומי, אלחנן ופדיה, במותכם ציוויתם לנו חיים. אנחנו נמשיך. נרים ראש ונביט אל האופק, וגם אם זה יהיה קשה, אפילו נחייך בשבילנו, אבל גם בשבילכם. אני מתכבד להזמין את המארח שלנו, ראש עיריית ירושלים, מר משה ליאון. בבקשה. משפחות שכולות יקרות, אזרחי ישראל, מכובדיי כולם. תחילה בוכים, אחר כך הבכי מתאבן, אחר כך זוכרים דבר אחד ויחיד, את נפילת הבן. ואין אומרים דבר, ומדברים על גשם ועל מה נשמע, ועל משהו עוד, ועוד על משהו, והאוזן בין כה לא תשמע, ושותקים, וקמים מן הכיסא, ויושמים, וקמים, ושוב, ויודעים דבר אחד ויחיד. לא ישוב. כך כתב המשורר אברהם חלפי. 3 נקישות בשעה מאוחרת, 2 חיילים וחיילת, במפתן הדלת. הותר לפרסום. ההלוויה תתקיים בהר הרצל, הודעה נמסרה למשפחה. ובחוץ, באותיות של קידוש לבנה, כבר תלויה מודעה. זעקות כאב
ושבר, כך מבלי להספיק לעכל. חיש מהר עומדים דומה מול קבר, חיים שלמים מתהפכים ברגע. והעיניים מחפשות נקודות אור ואין מושיע. חיים שלמים מתהפכים ברגע. אנחנו ניצבים כאן, למרגלות חומותייך ירושלים, ערב יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אנחנו זוכרים, שרים ומספרים על הגיבורות והגיבורים שלנו, על אלה שיצאו להגן עלינו בגופם ושילמו בחייהם, ועל הרבים כל כך שנרצחו ונטבחו אך ורק כי ביקשו לחיות בשקט ובשלווה בארץ ישראל. השנה, הערב המיוחד הזה, בו יחד עם הכאב העצום, אנחנו בוחרים לשיר לזכרם של ההולכים, מקבל משמעות נוספת. הטבח, השפל והברברי והמעשים נטולי האנושיות שהתבצעו ב7 באוקטובר. ביקשו לעצור את שירת חיינו. באותו בוקר רצחני, בו פרץ האויב עם כלי משחית ושנאה בעיניים, היינו אנחנו מצויים בעיצומה של שמחה ושל שירה אדירה. היו מאיתנו שחגגו בשמחה עם ספרי התורה, והיו מאיתנו שחגגו בנובה באהבה גדולה. כולנו ביקשנו חיים. כולנו ביקשנו לרקוד ולשיר שבט אחיות ואחים. מיכאל ואושר וקנין, אחים תאומים ירושלמים בלב ובנשמה, היו מלאי שמחת חיים ואהבה למוזיקה, ותמיד חיוך גדול נסוך על פניהם. חיוך כפול ומכופל. והם בהחלט הספיקו להרבות טוב בעולם, אל מול יריות בלתי פוסקות, ואלפי מחבלים שטופי זימה ורוע. בחרו האחים מיכאל ואושר, כמו שני מלאכים, לחזור ולנסות להציל את חבריהם מתופת הנובה. אני חושבת שהם עוד מעט ישובו, אמרה רחל וקנין, אימם של השניים. הם כל הזמן יצאו יחד, חזרו יחד, שמחו יחד. אושר ומיכאל נרצחו יחד ב7 באוקטובר, בחייהם ובמותם לא נפרדו. יהי זכרם ברוך. סמלת שנייה, רוז לובין, נולדה באטלנטה. היא הגשימה חלום ילדות לעלות ארצה ולהתגייס למג"ב. בכוחות עצמה עלתה כחיילת בודדת ועד מהרה הפכה לוחמת. דורות חלמו להגיע לירושלים, כך אמרה רוז והוסיפה, ולנו יש את הזכות להגן עליה. ב7 באוקטובר יצאה רוז עם נשקה האישי להגן על שער הכניסה של קיבוץ סעד שבו התגוררה. בגופה ובאומץ ליבה מנעה חדירת מחבלים והצילה חיים של רבים, גם ביישובים סמוכים. חודש לאחר מכן, סמוך לשער הפרחים, כאן בירושלים, מחבל בן עוולה דקר את רוז ורצח אותה, והיא נפלה בעת מילוי תפקידו. רוז היא סמל של כוח רצון, של ציונות, של אהבת ארץ ישראל וירושלים, מופת של חירוף נפש למען עמה ומולדתה. לנצח נזכור את גבורתך עוז, לנצח תהבי עבורנו דוגמה לנחישות ולעוצמת הלב. יהי זכרה ברוך. הלב שלנו נשבר, הכאב הוא אינסופי, כל כך הרבה חלומות,
שהתנפצו. כל כך הרבה פנים ושמות. כל כך הרבה משפחות שהפכו שכולות. אנחנו מחויבים להיות ראויים למותם, למלא את החלל שנפער במשמעות, בערבות הדדית, באחדות. וכן, גם בשירה וגם באהבה. כי את המנגינה שלנו אי אפשר להפסיק. לפני סיום, אני מבקש להתפלל יחד איתכם לחזרתם המהירה, בבריאות ובשלום של כל החטופות והחטופים, ולשובם הביתה של כל חיילות וחיילי צה"ל, כשעטרת ניצחון על ראשם. התקווה היא בת שנות 2000, ואנחנו יודעים ומאמינים כי למרות האפלה ואפילו בהסתרה, הטוב סופו לנצח. וכפי שכתב עידן עמדי אהובנו, כי בזמן האחרון קצת חשוך. אתה שומע? אז תדליק את האור, תעשה מה שאתה יודע. יהי זכר הנופלות והנופלים ברוך. תודה לראש העירייה. אני מזמין לבמה את מר דוב קלמנוביץ', יושב ראש ארגון נפגעי פעולות איבה ומייסד ארגון זוכרים, לשאת דברים. הנני העני ממס, נרעש ונפחד. כך פותח שליח הציבור את תפילת מוסף של יום הכיפורים, היום שבו הכל עוצרים, יום חשבון הנפש. וכך אני מרגיש ברגע הזה ממש, כבכל שנה נרעש ונפרד לעמוד כאן לפניכם, והשנה הזאת שבעתיים. אוי מה היה לנו. גם אני שנושא על גופי את צלקות שנאתם של אויבינו, גם אנחנו, ראש העיר, עיריית ירושלים וחברת אריאל, שעוסקים מדי שנה בזיכרון והנצחה, שעמלים מדי שנה על הטקס הזה, לא העלינו על דעתנו את מה שיעבור עלינו בשבעת החודשים האחרונים. יש דברים שרציתי לומר ואינם נענים לי, כתב ינקלה רוטבליט ושר יהודה פוליקר. תחושת היעדר המילים היא תחושה כל כך נפוצה ובסיסית בשנה הזאת. זה קורה בכל שנה, אבל השנה במיוחד. הרגשנו בעת העבודה לטקס הזה שפשוט אין מילים. גם בשנים שבהם לא נוסף ולו שם אחד לרשימת חללי הטרור, היה קשה לדבר. התחושות צרובות בבשר, החוויות והקביעות הולכות איתי לכל מקום, ולפעמים הן כל כך עוצמתיות שאי אפשר לתמלל אותם. והשנה עוד זה מדבר וזה בא, אוי מה היה לנו. אבל אפילו בשנה הזאת אני עומד כאן לפניכם כשאי אפשר לטעות בי, ובכל זאת מתעקש לדבוק גם ביחד ובתקווה. יש חיים אפילו אחרי האש שאוכלת בך. מעיד אני על כך בגופי ובנפשי. במשך חודש ימים שכבתי נטול הכרה, מורדם ומונשם. גופי כבר כמעט ויתר על החיים, אבל התודעה שלי משום מה התעקשה לחזור ולחיות כאן בעולם. הטיפולים, הכאבים, הזיכרונות הם חלק יומיומי מהחיים שלנו נפגעי הטרור והמלחמות. אבל ככל שחולף הזמן, יש גם חלק נכבד מהכוחות שמוקדש אל צמיחת החיים. למשפחה, לעשייה, ליצירה, להמשך מילוי המשימה שלנו בעולם הזה. הצלקות עודם ניכרות בי וילוו אותי עד אחרון ימיי, אבל אני נושא אותם בגאון כי הם סיפור חיינו. הם הסיפור שאני מספר לילדיי ולנכדיי, הם הסיפור שלנו שמעיד שגם מתוך האש הנוראה אפשר לקום.
זה ארוך, מתיש וכואב. זה רצוף מהמורות, אבל ההתמדה משתלמת. וזה המסר שאותו אני מבקש למסור הערב הזה להמוני אחיי ואחיותיי שהצטרפו בחודשים האחרונים לרשימת הנפגעים. בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, ממשיך רוטבליט בשיר. דרך של נחישות, של אמונה, של הכרה בכך שגם אם היום כואב וקשה, מחר יכול להיות אחרת. יהי זכרם של אחינו ואחיותינו הטהורים ברוך. חזק ונתחזק באדם ובעדינו, כי יכול להיות יחד אחרת, כי בעזרת השם ובעזרתנו עוד יהיה אחרת. מאז שאורי היה ילד קטן, אני הייתי עם הרגשה מאוד מאוד חזקה שאורי לא יחזור מהצבא. שלום לכולם, כאן אורי. הסרטון הזה מוקדש לחברים בבית, לכם כמובן, לאמא, לאבא, ליובי, לסבא, לסבתא. היה לו מוטו כזה בחיים, כשאמרו לו חיים פעם אחת, אז הוא אומר חיים כל יום, מתים פעם אחת. הוא בעצם מוקפץ כבר ב7 באוקטובר, אני היה מהמשחררים של נחל עוז. רק במלחמה פתאום שמתי לב שבחיים לא אמרתי לו, אני אוהבת אותך. רק במלחמה פתאום, לפני כל שיחה, אורי, אני אוהבת אותך, תשמור על עצמך. ככה, גם בשיחה האחרונה. בשיחה הזו שומעים את אורי, אמא, אני יודע שאת דואגת, אבל באמת אין לך מה לדאוג. אנחנו רק קוראים ספרים, כן. ושומעים רדיו. מה זה קייטנה? אני נמצא פה בעזה, אל תדאגו לי יותר מדי, אני באמת בסדר, ואוהב אתכם, אורי. תוך כדי הנסיעה קיבלתי טלפון, ממש לא יכלתי לנשום, ואז הוא אמר לי שאורי נפצע קשה. הוא הגיע במסוק, בפינוי מאוד מהיר, שבוצע תחת אש. בגלל הפציעה הקשה הוא היה חבוש מהצוואר ומעלה. אני זוכרת את הרגע הזה שחגי הרים את השמיכה כדי לראות את כף היד של אורי. והיד הייתה מפוחמת בעקבות הפציעה. אני חושבת שבבית חולים מצאנו מין החמה כזאת שלא קיבלנו את כל הדפיקה לדלת. יכולנו לראות אותו, יכולנו להחזיק את היד שלו. היה לנו אז כמה רגעים אחרונים איתו. פעם ראשונה בלעדיו. לבשל משהו שהוא אהב, ומשהו שאני פשוט לא מסוגלת לעשות. נגיד, הוא הבן אדם הראשון שאני רוצה לספר לו משהו, שקורה לי משהו טוב או קורה לי משהו רע, ופתאום אין את זה. חבר חשב שהוא מקשקש איזה ציור, איזה ציור, אבל בעצם הוא כתב איזה מכתבון קטן של פרידה, במקרה שיקרה לו משהו. יום 41 ללחימה, אני מתגעגע לכן ולבית. אבל יודע שיקח עוד זמן עד שכל משאלותיי יתגשמו. אוהב אתכם, אם יקרה לי משהו, מצחיק שימצאו את השטות הזו פה. אוהב אורי. מאמינים שכל דבר שהוא עשה זה... עשה בשביל הטוב. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למען געגועי,
כמו דלתות שנפתחות בלילה. בנצח אחי אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים, אבל גם הם קווים, אל מול אורך משגע. שעצובים הולכים לים, לכן הים עלו. זה עצוב שלהחזיר ציוד אפשר, לא געגוע. הנצח אחי אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים, אבל גם הם קווים, אל מול אורך משגע. כמו הגלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. כמו הגלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למען. חיילות רבות נפלו בעת מילוי תפקידן תוך כדי הקרבה בלתי נתפסת של היקר מכל. בשבת של 7 באוקטובר התעוררו בקריות האיסוף היבשתי ממוצב נחל עוז, התצפיתניות, לידי הפיצוצים והאזעקות של הצבע האדום. רב טוראי יעל ליבושור ממושב גאה שבעוטף עזה הייתה במשמרת שלה מגנה על הבית, ממש על הבית. הפעם האחרונה שראיתי את יעלי זה שלקחתי אותה לתחנת אוטובוס במבקיעים, ואחד הדברים שליווה אותה ואת החברות שלה לאורך כל השירות זה הפחד שפתאום מישהו יצא והם לא יראו והם פספסו ואז חלילה יקרה משהו. ובתוך כל באמת הדבר הקשה הזה שקרה ב7 באוקטובר בבוקר, הם היו הראשונות שדיווחו. בתור ילדה לקחנו אותה לגן שעשועים, והגיע איזה ילד וחטף לה את הצעצוע מהיד, והיא פשוט הייתה בשוק, היא לא ידעה אפילו מה לעשות. רואים שהיא לא רגילה להתנהגות כזאת שחוטפים לה, שיש רוע בכלל. היא הייתה אדם שהוציא מאנשים את הכי טוב שלהם. ברוכים הבאים, שכבה ד' לתנועה, מקווים שיהיה לכם כיף. כדי שלנצח דפיקה בדלת לא תהיה שהודיעו לנו שאין יעלי, אז פתחנו את הדלת. ואז ב8:15 הציץ כזה חייל במדים, אמרנו לו, בוא, אנחנו יודעים. אני, מה שמחזיק אותי זה שיש לנו עוד... יש לנו פשוט עוד 2 ילדים. 2 ילדים, עידו ותמר,
ואנחנו צריכים להרים את עצמנו בשבילה. במקור היא לא בחרה להיות תצפיתנית, אבל היא התאהבה בתפקיד. היא הבינה לעומק, באמת לעומק, מה המשמעות של זה, והייתה חדורת תחושת שליחות. ואני חושבת שברגעים האחרונים של חייה, היא ידעה שהיא עשתה עבודה טובה. יצא לי להיות בחמה נחל עוז. הרגשתי שזה המקום שהכי נכון לי לבקש מיעלי סליחה. שלא שמרו עליה. שאנחנו לא שמרנו עליה. ומאז, אחת לכמה זמן, אני הולכת לבקש סליחה. ואני אומרת לה, סליחה, יעלי. סליחה. יעל אהבה מאוד לטייל, אני הייתי השותף שלה לטיולים בארץ. החלום שלה היה אחרי השירות לעשות את שביל ישראל. חגי אמר שאנחנו נעשה אותו בשבילה. קראנו לזה בשביל יעל, ובשבילה, אבל זה במקומה. שם הוא יושב. קחי אותי לטייל, לברוח מהצל בשמש החמה, בחדר בחכה מלחמה, אימת הנפילה, הביטי בי זו שעת הנעילה, פתחי לי שערך במחילה. קחי אותי לשחק, לרוץ להתפרק, נשכב בחול החם, נמצא מקום שאין בו עולם, מגע גופך חכם, הילד שנרדם בחשיכה, קורא לך שתביא סמיכה. אני לא יכול לבד להסתדר, תראי איך הכאב הזה עובר אליי ואז אלייך. קחי אותי רחוק, למדי אותי לצעוק כאילו אין מחר, הבטיחי לי שכלום לא נגמר, שאלוהים נשאר, אף פעם לא פחדתי מהים, היום פה גלו בלתי נסבל. אני לא יכול לבד להסתדר, תראי איך הכאב הזה עובר אליי ואז אליי. אני לא יכול לבד להסתדר, תראי איך הכיף הזה עובר אליי ואז אלייך. אני לא רוצה שככה ייגמר, תראי איך שהעצב בי עובר אליי ואז אלייך. קחי אותי לטייל,
אז אנחנו נמשיך לזכור, לספר, לבכות, וכן, גם לשיר. כי אומרים שהשירים, כמו התפילות, עולים גבוה למעלה ופותחים שערי שמיים. ואם נסתכל למעלה אל השמיים, זרועי הכוכבים שמעלינו, אפשר לרגע לדמיין שכל אור קטן כזה שמנצנץ הוא חיוך שעבד, שכל כוכב הוא חלום שנגוז. ואולי כל יפי הבלורית והתואר שהלכו מעימנו לבלי שוב, אולי הם יושבים עכשיו באיזו ישיבה של מעלה, והם מסתכלים ואומרים לנו בציניות שאופיינית כל כך לגיבורים, תמשיכו הלאה, זה בסדר, אנחנו מגש הכסף. אז זהו, שממש לא בסדר, כי החדר שלו נשאר מסודר וישאר ככה לתמיד, ולחדר שלה אנחנו פשוט לא מעזים להיכנס. ומוזר שאין מי שיעשה קידוש בשישי וכל כך הרבה דברים שרצינו לומר, ואולי הערב הצלחנו במשהו. אז אני מקווה, ואנחנו מקווים ששמעתם אותנו, כי שיר הוא כמו תפילה, עולה מעלה, מעלה, בתקווה שהחטופים שלנו יחזרו במהרה, בתקווה שהשיר הזה והתפילה הזו תפגוש אתכם שם. עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור אותך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעימה שעושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, כי הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל,
השם שומרך, השם צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, והריח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. מעתה ועד עולם. מעתה ועד עולם. קהל נכבד, התקווה.